טוב, שלום וברכה לכולם. אנחנו זוכים לעמוד כאן מדי שבוע מעל במה מכובדת זו, ב-10-3, קומה 34, בית כנסת אפי קפיטל, ברשתו של הרב חיים אושרי. היו פעם 3 מנהלי חברות של המשקאות הגדולות ביותר, המנהל של חברת פפסי, והמנהל של חברת ארסי, והמנהל של חברת קוקה קולה. 3 התכנסו למסעדה אחת, ישבו 3 ביחד כדי לדון, לדבר על כל מיני נושאים כאלה ואחרים. המלצר מגיע וניגש למנכ"ל חברת ארסי, ואומר לו, אפשר להציע לך משהו לשתות? הוא אומר לו, כן, תביא לי את השתייה הכי טעימה שיכולה להיות, תביא שתיית ארסי. יפה מאוד. מגיע המלצר למנכ"ל של חברת פפסי, אומר לו, אפשר להציע לך משהו לשתות? הוא אומר לו, כן, ודאי, תביא את השתייה שהכי נמכרת בשוק, פפסי. מגיע המלצר למנכ"ל חברת קוקה קולה ואומר לו, מה להציע לך לשתות? הוא אומר לו, תביא לי פטל. אומר לו, פטל? איך זה יכול להיות? הוא אומר לו, פשוט, זה מה שהחברים שלי פה הזמינו, אז אני לא נעים לי להיות יוצא דופן, אז אני צריך להזמין גם מה שהם מזמינים. אנחנו היום נלמד, בעזרת השם, נתחיל פרשה חדשה, פרשת נשוא, פרשה שנמצאת לאחר חג שבועות. וזאת הפרשה הכי ארוכה בתורה. פרשה שמונה קע"ו פסוקים, 176 פסוקים, יש בפרשה שלנו, ולא דבר בכדי שזה מיד אחרי חג שבועות, דבר מאוד סמלי ומאפיין את החג. ולמה? מסיבה פשוטה. אנחנו באים ואומרים במילים אחרות, אחרי שעברנו את חג השבועות, אחרי שזכינו לקבל את התורה, אנחנו רוצים עכשיו גם כן קצת להאריך בתורה, ללמוד עוד קצת, להוסיף עוד איזה משהו, לא כמו כל פעם שאנחנו רגילים כל שבת לצאת ככה מהבית הכנסת בצורה רגילה, אנחנו מוסיפים עוד כמה פסוקים בפרשה כדי להראות שלא רק קיבלנו את התורה, אלא גם כן אנחנו מורידים אותה הלכה למעשה ומוסיפים משהו מתורתנו הקדושה. אתם יודעים שבפרשת נשוא יש 3 נושאים מאוד מרכזיים. הנושא המרכזי והראשון זה עבודת הלוויים, הנושא הסופי והאחרון זה הקרבת הנשיאים קורבנות, ויש נושא נוסף באמצע, וזה נזירות. רק למען האמת, אם אנחנו נרצה לבחור מה הנושא המרכזי בפרשה, על אף שהתורה בפרשה שלנו מקדישה קרוב ל-90 פסוקים לכל עניין הקרבת הנשיאים שמקריבים את הקורבנות, בכל אופן, אנחנו רואים שההפטרה מדברת על נזירות שמשון, ובדרך כלל ההפטרה עוסקת בנושא המרכזי ביותר שקיים בפרשה. אז אם ההפטרה עוסקת בעניין נזירות שמשון, זה אומר שהנזירות שמופיעה באמצע הפרשה זה הנושא המרכזי שלנו, ולכן נעסוק בה. הגמרא אומרת, במסכת סוטה, הגמרא אומרת, אמר רב, כל הרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. רש"י גם כן מביא את ההלכה הזאת כאן במקום, כל הרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. ולכן נסמכה פרשת סוטה לפרשת נזיר. למה? אומר השפתי חכמים, היה קשה לרש"י שלמען האמת היה צריך להביא את פרשת נזירות בפרשת מטות. למה? כי שם הפרשה עוסקת בעניין נדרים, ואיפה שיש נדרים יש גם כן נזירות, כי כתוב בפסוק, איש כי יפלי לנדור נדר, נזיר להזיר להשם. זאת אומרת, רואים שנדרים ונזירות יש דמיון ביניהם, ולכן למען האמת פרשת עניין הנזירות הייתה צריכה להיות בפרשת מטות ולא בפרשה שלנו. רק אומרת הגמרא, למה נסמכה פרשת סוטה לפרשת נזיר, שכל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. והדבר המעניין הוא מה הקשר? מה הקשר בין הדברים? למה צריך בכלל לסמוך בין שתי הדברים הללו? אז ככה. אז יש כאן יסוד מאוד גדול, שמובא במפרשים גם כן, וזה יסתדר על פי מה שכותב הרמב"ם. כותב הרמב"ם ככה בהלכות דעות פרק ו' הלכה י"א, כותב הרמב"ם, דרך בריאתו של האדם להיות נמשך בדעותיו ובמעשיו אחר רעיו וחבריו, ונוהג כמנהג אנשי מדינתו. לפיכך צריך אדם להתחבר לצדיקים ולהישב אצל החכמים תמיד, כדי שילמד ממעשיהם ויתרחק מן הרשעים הולכים בחושך, כדי שלא ילמד ממעשיהם. הוא שאמר שלמה, ההולך את חכמים יחכם ורוע כסילים ירוע. זאת אומרת, הרמב"ם אומר לך, תדע לך, אם אתה רוצה לדעת מאיפה אתה שואב את הכוחות שלך, אם אתה רוצה לדעת מאיפה אתה שואב את ההשקפות שלך, את ההחלטות בחיים,
ממי אתה מקבל, ממי אתה מושפע, תדע שאתה מושפע מהסביבה שלך. החברים שלך, הסובבים אותך, החברה שסביבך, יש לה השפעה מאוד גדולה על ההחלטות שלך בחיים. אתה חושב שאתה מחליט לבד, ואתה עושה מה שאתה חושב ומה שנראה לך, אבל מי שמחליט ומי שגורם לך לקבל את ההחלטות בצורה שאתה מקבל אותן, זה החברה שאתה נמצא סביבה. לכן, באים חז"ל ואומרים, רגע, אדם שראה מעשה כל כך נוראי, ראה סוטה בקלקולה, אז מה יעשה מיד? יזיר עצמו מן היין. למה יזיר עצמו מן היין? כי חלילה וחס שההשפעה השלילית שיש מאותה אישה סוטה לא יעבור אליו. כי אם זה מה שהוא רואה וזה מה שהוא נחשף וזה מה שהוא ראה, אז זה דבר שישפיע עליו בהכרח. ולכן באים חז"ל ואומרים, רגע, כדי שזה לא ישפיע עליך, כדי שהמראה הזה שאתה ראית, אישה סוטה, כדי שזה לא ישפיע עליך חלילה וחס, לכן מיד תעשה איזה חיזוק מסוים, תעשה איזה מצווה, תהיה נזיר, כדי לשלול ממך את ההשפעות השליליות של אותם מראות. כבר אנחנו רואים כמה האדם מושפע מהסביבה, כמה האדם מושפע ממה שהוא רואה, כמה יש השפעה ישירה, לא בצורה עקיפה, ישירה למה שאדם רואה, מה שאדם שומע, מאיפה שאדם מסתובב, מי החברים שלו, איפה הוא נמצא. ולכן זה כל כך חשוב תמיד לשמור על סביבה שתהיה כמה שיותר טובה ומתוקנת. אנחנו עכשיו סיימנו את חג שבועות, נמצאים באיסור חג שבועות. אתמול בלילה כולנו היינו בבית הכנסת וכולנו למדנו וקיבלנו את התורה באהבה. ושם כתוב שמשה רבנו עלה למרום 40 יום ו40 לילה, והיה שם מלחמה מאוד רצינית בין המלאכים לבין משה רבנו. המלאכים אומרים למשה רבנו, אתה לא מוריד את התורה, אתה משאיר אותה כאן למעלה בשמיים. ומשה רבנו מצד שני מושך כביכול את התורה לכיוון שלו, ממש מלחמה בין המלאכים לבין משה רבנו. וכאן שואלים המפרשים, מה יש למלאכים להשאיר את התורה למעלה בשמיים? וכי הם יכולים לקיים אותה? וכי קיים אצל המלאכים לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף, כבד את אביך ואת אמך? קיים מושגים כאלה אצל המלאכים? לא קיים אצלם בכלל כזה דבר. אז מה הם נלחמים 40 יום להשאיר את התורה אצלם למעלה בשמיים? אז המגיד מדובנה מביא לזה משל כבר, הוא אומר משל למה הדבר דומה? לרב של עיירה מאוד גדולה, שהוא היה מנהל את העיירה בצורה ביד רמה, וכל שאלה שהייתה הוא היה פותר, כל סכסוך, כל מריבה, היה ממש רבם הנערץ של עיירה וקהילה מאוד מאוד גדולה שמנתה אלפי אנשים. ברבות הזמן, ברבות השנים, חלפו להם כבר עשרות שנים, הרב כבר התבגר, נהיה מאוד מבוגר, הוא פונה לראשי הקהילה ואומר להם, תראו, אני כבר אדם מאוד מבוגר, קשה לי להתעסק בכל העניינים, בכל השאלות, בכל מה שהולך כאן, אני כבר לא מסוגל, אין לי את הכוחות לזה, תביאו רב אחר, לי תסדרו משרה בעיירה יותר קטנה, תחפשו פה איזה מושב באזור, איזה עיירה קטנה, קהילה קטנה, אני אנהל אותה, כי אין לי הרבה כוחות עכשיו להתעסק בכל דבר. אמרו לו ראשי הקהילה, בסדר גמור, נסדר לך משהו. הלכו לעיירה הסמוכה, מושב קטן, עם מונה כמה עשרות משפחות, והציעו להם את הרב הגדול שלהם. כמובן הם הסכימו בחפץ לב לקחת את הרב של העיירה הגדולה ולהעביר אותו לרבנות של משרה של מושב קטן, ודאי שהם שמחו בזה. קבעו תאריך, קבעו זמן. עכשיו הרב לא יכול להעביר את הדברים שלו, הוא לא סבל ואין לו כוח, כבר אדם מבוגר כבר. אז העיירה הקטנה אמרה, אנחנו נשלח סבלים, נשלח פועלים, נשלח מה שצריך, סוס ועגלה, שיקח את כל מה שצריך. והנה הגיע היום, מגיעים בני העיירה הקטנה לבית של הרב, ובאים להתחיל להעביר הובלה את כל הדברים לבית החדש שהכינו מראש. באים ראשי העיירה, ראשי הקהילה, ואומרים להם, אתם לא יכולים לקחת את הרב שלנו, אנחנו רוצים שהרב יישאר כאן, אתם לא יכולים לקחת, נהיה מהומה בחוץ. הם אומרים, רגע, אבל כבר סגרנו, הגענו, למה הבאתם אותנו? והם אומרים, אתם לא יכולים לקחת את הרב שלנו. נהיה ויכוח שמה. בשלב מסוים, הוויכוח למי מגיע? לרב בעצמו. מגיעים לרב, אומרים לו, הרב, אנחנו לא מבינים מה הולך כאן. הראשי הקהילה ביקשו שתעבור לעיירה הסמוכה. אתה גם רוצה את זה, הכל מסודר. מה קרה עכשיו? הם מונעים מאיתנו את זה. אז אומר לה, ראשי הקהילה פונים לרב ואומרים לו, רגע, אתה רוצה לעבור לעיירה הקטנה? הוא אומר, כן, אני רוצה לעבור, אני כבר הסברתי לכם, אין לי כוחות, אני לא יכול, אני רוצה את זה. אמרו לו, אז אם ככה אין בעיה, אפשרו להם להתחיל להעביר את הדברים. מתחילים להוציא את הרהיטים אחד אחרי השני, בשלב מסוים, עוד פעם, בני העיירה הגדולה באים, חוסמים אותם, אומרים להם, אתם לא יכולים להוציא את הרהיטים של הרב מהבית. הוא נשאר כאן, אנחנו לא מוותרים עליו, הוא יישאר כאן.
עוד פעם, מאיפה מגיעה השאלה? לרב בעצמו. והרב לא מבין. הוא אומר להם, מה אתם רוצים? מה אתם מונעים מהם? אנחנו כבר סיכמנו ודיברנו, והכל היה מוסכם, והכל היה בסדר, וכבר יש רב חדש. הכל סודר כבר מראש. אמרו לו הרב, רגע, אתה רוצה ללכת לעיירה הקטנה? זה טוב לך? כן, אני כבר אמרתי לכם את זה כבר כמה פעמים. אין בעיה. תמשיכו לקחת את הדברים. הפועלים, כולם סוחבים את הכל בחזרה לכרכרה, מעבירים, גומרים להעביר את כל הרהיטים להעמיס על הכרכרה שחיכתה בחוץ. איך שהרב עולה לכרכרה, מתחיל לנסוע כמה צעדים ככה קדימה, עוד פעם, כל בני העיירה באים, יוצאים, חוסמים את הדרך, הפגנה. הרב, אתה לא הולך, אתה נשאר כאן איתנו, בלגן, נשאר פה ושם עניינים. עוד פעם ניגשים לרב. הרב שואל אותם, מה העניין? לא מבין. אתם כל שנייה חוסמים אותי ועוצרים אותי ומפריעים לי ללכת. מה הולך כאן? כבר סידרנו את העניין, הכל בסדר, אני לא מבין מה אתם עושים כאן. ואז הם לקחו את הרב לצד, אמרו לו פשוט מאוד, הרב, תבין. אתה הולך עכשיו להיות רב של המושב הקטן ליד. אנחנו רוצים שהם ידעו מי הם מקבלים. שהם לא יחשבו שאתה הולך ככה בקלות, ואנחנו מוותרים עליך, וגם ככה אנחנו לא בדיוק שמחנו בך ורצינו אותך, אז יאללה, התפטרנו ממך מה שנקרא. אנחנו רצינו להראות לבני הקהילה החדשה, לבני העיירה הקטנה, כמה אתה חשוב, כמה אנחנו לא מוותרים עליך. אז עשינו את זה עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, כדי להראות את היוקרה שלך. כשמשה רבנו אומר המגיד מדובנה עלה למעלה לשמיים, כדי להוריד את התורה, אז איזה צורה הייתה אם המלאכים היו מגישים לו את זה באותו רגע? הנה, קח את התורה, תרד איתה למטה. זה לא כאילו חיכיתם שמישהו יבוא לקחת את זה, אבל ברגע שהיה 40 יום ו40 לילה מלחמה למעלה בשמיים, אז הם יקרו את התורה ככה. הערך שלה הוא שונה לחלוטין. ככה אומר המגיד מדובנה. אבל אני חשבתי לומר דבר נוסף. בעצם כשמשה רבנו עולה למעלה לשמיים, בעקבות מה שדיברנו עכשיו, כשמשה רבנו עולה למעלה לשמיים, והוא נמצא עם המלאכים 40 יום ו40 לילה, יש פה רווח נוסף. משה רבנו נהנה מההשפעה של הסביבה של המלאכים. אם הוא היה עולה יום אחד ויורד, כמה זמן הוא היה למעלה בשמיים? יום אחד, כמה שעות. אבל ברגע ש40 יום הוא היה שם, אז הוא קיבל מההשפעות של הסביבה, של האווירה, של המלאכים. כל רגע למעלה בשמיים הוא קיבל השפעות כל כך גדולות. ולכן פרשת נשוא באה ואומרת, הרואה סוטה בקלקולה יזהיר עצמו מן היין. כי אם אתה נחשפת לכאלה מראות, אם ראית דברים שליליים ולא טובים, בהכרח שזה ישפיע עליך. והדרך היחידה להתמודד ולעמוד מול הדבר הזה, תעשה איזה מצווה. תזהיר עצמך מן היין. תתחזק בנקודה מסוימת, כדי שחלילה וחס זה לא ישפיע עליך. כידוע אברהם אבינו, כשהוא ירד למצרים, אז אומרת התורה, הנה ידעתי כי אישה יפת מראת. אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא דף ט"ז, אומרת הגמרא שפעם ראשונה שאברהם אבינו גילה את יופייה של שרה אימנו. עד אז הוא לא ידע. אומר הנועם אלימלך, למה עד אז הוא לא ידע? ומה קרה פתאום שהוא מגיע למצרים? הוא פתאום מגלה שאשתו שרה היא יפה. מה קרה פתאום השתנו פה הדברים? אומר הנועם אלימלך מסיבה פשוטה. כי כשאברהם ירד למצרים, אז ההשפעות של ערוות הארץ, מה שהיה שם, בהכרח השפיע עליו. ופתאום הוא גילה את יופייה של שרה. כשעד אז הוא היה בצד, היה לבד, לא היה ליד אנשים כאלה במצרים, ששם היה את כל הזוהמה, את כל הטומאה. שיא הטומאה והזוהמה הייתה במצרים. כשהוא הגיע לשם, וזאת הייתה החברה, וזה היה הסביבה, הם השפיעו עליו. ולכן פתאום הוא מגלה, הנה ידעתי כי אישה יפה מראת. ככה אומר הנועם אלימלך. ולכן כותב רב שלמה קלוגר, כמו שאמרנו עכשיו, שלכן הרואה סוטה בקלקולה יזהיר עצמו מן היין. כדי להתחזק בנקודה הזאת. המדרש מספר בקהלת על רבי יהודה נקוסה. ככה כתוב שם במדרש, שהוא היה מאוד פיקח, מאוד חכם, שהמינים, הצדוקים, כל האפיקורסים, היו נהנים לבוא ולהתעמת איתו, להתווכח איתו, כל מיני דינים, הלכות, כאלה ואחרות, כל מיני דברים, את כולם הוא היה מנצח. יום אחד הוא אמר להם, רבותיי, אתם כל הזמן משגעים אותי, אני הולך לסופר, אתם באים שואלים אותי שאלות, אני עונה לכם, אני הולך לרחוב, אתם באים שואלים אותי שאלות, אני עונה לכם, אין לי כוח לזה, בואו נעשה פעם אחת, מה שנקרא, ויכוח פומבי, תביאו את מי שאתם רוצים, אני אעמוד כנגד, ובואו תשאלו את כל השאלות ונגמור את הסיפור. סיכמו תאריך, סיכמו זמן, כל האפיקורסים, המינים, כל מי שהיה לו שאלות כאלה ואחרות, כולם הגיעו לאותו מאורע. ורבי יהודה נקוסה עומד מצד אחד,
מצד שני כולם עומדים, מתחילים לתריס שאלות, אחת אחרי השנייה. שאלה כזאתי ושאלה כזאתי, ואת כולם הוא מוריד אחד אחרי השני. מוריד טעו, מוריד טעו, מוריד טעו. כולם נשארו פעורי פה, לאף אחד כבר לא היה מה לשאול. חוזר בחזרה לישיבה, רבי יהודה נקוסה, כל התלמידים מגיעים אליו, אומרים לו, הרב, איזה ניצחון, איך הצלחת? איך הפלת את כולם בשאלות? אמר להם, תתפללו עליי עכשיו, כי עד עכשיו הבאר הייתה מלאה ביהלומים ומרגליות, ועכשיו היא מלאה בפחמים. מה הוא רצה לומר להם? מה אתם חושבים? כשאני שמעתי את השאלות של האפיקורסים של המינים, זה השפיע עליי. ודאי שאני עניתי, ודאי שאני הגבתי, ודאי שדיברתי, אבל כשאני נחשף לכאלה שאלות, אז עד עכשיו הבאר, הוא התכוון כנראה למוח שלו, על הלב, עד עכשיו היו מלאים באבנים טובות מרגליות, אבל עכשיו הכל מלא בפחמים. צריך מחדש לחדש את הכל. למה? מהשאלות ששמעתי. כי כשאדם שומע ונחשף לדברים כאלה, זה בהכרח משפיע עליו. לכן, מרן הרב שך היה מייעץ לכל האנשים שמתעסקים בקירוב, שלפני שהם יוצאים להתעסק עם זה, שילמדו ספרי מוסר, שיתחזקו הם בעצמם, שהם קודם כל ילמדו מסילת ישרים, אורחות צדיקים, שערי תשובה, שהם יתחזקו, ורק לאחר מכן ייגשו להתעסק בענייני קירוב, וגם לאחר מכן עוד הפעם, להתחזק בנקודה הזאת. ולמה? מסיבה פשוטה, כי כשאתה נחשף לדברים כאלה, זה בהכרח ישפיע עליך, בהכרח שיהיה פה איזה נזק רוחני מסוים, שאתה צריך לחפות עליו. יש ספר מלוא הרועים, שם הוא כותב על הפסוק שאומר את התורה, יד העדים תהיה בו בראשונה לאמיתו, ויד כל העם באחרונה. יש הלכה שהעדים, שהם אלה שבאו והעידו על אדם פלוני שהוא חייב מיתה, בעקבות איזה עבירה שהוא עשה, והבית דין פסקו שהוא חייב מיתה, בוא נניח של סקילה, אז העדים הם הראשונים שצריכים לדחוף אותו מהקומה השנייה, ולזרוק עליו את האבן הראשונה. זה התפקיד של העדים. כמו שאומרת התורה, יד העדים תהיה בו בראשונה, לאמיתו, ויד כל העם באחרונה. למה? למה צריך שהעדים הם אלה יהיו הראשונים שיזרקו את האבן על אותו נסקל, ורק לאחר מכן כל העם? אומר ספר מלוא הרועים מסיבה פשוטה, כי העדים הם אלה שראו את העבירה, הם אלה שנחשפו לעבירה, הם באו והעידו והם ראו את זה, ולכן, כדי להוקיע את זה מהם, כדי שזה לא יעשה עליהם רושם, כדי שלא יהיה להם השפעה מזה, תוקיעו את זה מתוככם. איך? על ידי זה שאתם תזרקו את האבן. על ידי זה שאתם תהיו מהאלה שתעשו מחאה על העניין הזה, ככה אתם תוציאו את זה מלבכם, את המאורע שאתם ראיתם, שלא יחקק חלילה וחס, והשפיע עליכם. אומר המהר"ל דיסקין, בפרשת קדושים, דבר מדהים. אומר המהר"ל דיסקין, כתוב בפסוק, בצדק תשפוט עמיתך. יש לנו דין, אומרת הגמרא במסכת שבועות דף ל', אומרת הגמרא שכל אדם שרואה את חברו עושה מעשה לא טוב, צריך לדון אותו לקו זכות. הווה דן כל האדם לקו זכות. מאיפה הגמרא לומדת את זה? מהפסוק הזה, בצדק תשפוט עמיתך. שואל המהר"ל דיסקין, למה צריך לשפוט את החבר בצדק, לאור חיובי, משהו של זכות? בוא נשאיר את זה, מה שנקרא, בספק. לא אמרתי עכשיו ללכת ולקחת את המעשים שהוא עשה לפרש בצורה רעה, לא טובה, אבל לפחות נשאיר את זה מה שנקרא ככה פתוח, בספק, לא יודע מה שהוא עשה. האם זה טוב או לא טוב, אני לא יודע. למה צריך ללכת ולעשות פעולה אקטיבית, הפוך? לקחת את המעשה של החבר ולתת לה הסבר למשהו טוב, למשהו חיובי, לדון לקו זכות. אומר המהר"ל דיסקין, ולמה? כי כשאתה ראית את החבר עושה מעשה לא טוב, ואתה תשאיר את זה אצלך בספק ותגיד אולי יש פה איזה עבירה, אז זה ישפיע עליך, זה יעשה עליך השפעות לא טובות, אבל תענה לעצמך תשובה, תגיד בדיוק הפוך, החבר עשה מעשה טוב, וברגע שתפרש לעצמך שהחבר עשה מעשה טוב, בהכרח שזה לא ישפיע עליך, בהכרח שההשפעה לא תהיה שלילית, היא תהיה חיובית, כי אדם מושפע מהמעשים של החבר שלו, ואם אתה תלך ותיקח את המעשים של החבר שלך ותפרש אותם בצורה שלילית, ממילא זה ישפיע עליך לרעה. אתה תהיה מושפע מזה, התורה דאגה לך. התורה כשהיא אומרת בצדק תשפוט עמיתך ודן את כל אדם לקו זכות, ממילא כל החברים שסביבך תמיד אתה מפרש אותם באור חיובי, אז ההשפעות עליך הם יהיו השפעות חיוביות וחלילה וחס שליליות. יום אחד החפץ חיים יוצא מביתו בשבת והוא רואה את אחד האנשים מחללים שבת. אז החפץ חיים התחיל ככה לצעוק בכוחות הדלים שהיו לו, כבר יהודי מאוד מבוגר, יהודי זקן כבר היה החפץ חיים, התחיל לצעוק שבס, שבס. אז התלמידים שהיו לידו אמרו לו, רבה,
בקושי הוא שומע אותך. רק הרעש של האופנוע שלו יותר חזק ממה שתצעק. כאילו, מה אתה עושה בזה שאתה צועק? וחוץ מזה, מה זה יעזור? הוא כבר מוכר פה בעיירה בתור מחלל שבת. מה לא דיברו איתו? מה לא אמרו לו? מה לא ניסו להשפיע עליו? שום דבר לא עזר. מה אתה עכשיו צועק את השבס הזה? מה זה יעזור? אמר החפץ חיים, אתם לא מבינים. אני לא צועק בשבילו, אני צועק בשבילי. כדי שאני לא אתקרר בדבר הזה. הוא לא ישמע, הוא לא שומע, נכון. הוא כבר דיברו איתו, זה לא יעזור, אני יודע. אבל אני צועק כדי שאצלי חלילה וחס השבת לא תתקרר. כדי שחלילה וחס כשאני רואה חילול שבת, עליי זה לא ישפיע. ועל זה אומרת התורה בפרשה שלנו. הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. כשאתה רואה מאורע לא טוב, כשאתה רואה מעשה לא טוב, מיד תעשה איזה חיזוק. מיד תתחזק בעצמך באיזה נקודה מסוימת, כדי שההשפעות האלה, חלילה וחס, לא ישפיעו עליך. אבל יש פה שאלה ששואל בספר פרי העץ, הוא שואל שאלה מאוד מעניינת. הוא אומר, הרי הרואה סוטה בקלקולה, הוא לא ראה את העבירה, הוא בסך הכל רואה עכשיו את העונש שמקבל את הסוטה. הוא יודע מה היה, הוא ראה מה היה, הוא לא היה שם. היו עדים שבאו והעידו על המעשה שהיה, ועכשיו הוא רואה את העונש שהיא מקבלת. אז הוא לא ראה את המעשה, הוא לא היה שם. אז על מה הוא צריך להזהיר עצמו מן היין? למה הוא צריך להתחזק? את המעשה עצמו הוא לא ראה. אז על זה כבר כותב המכתב מאליהו. כותב המכתב מאליהו בחלק ד' עמוד י"א, כותב המכתב מאליהו דבר מאוד מעניין. הוא אומר, אדרבה. הוא כותב, כשאדם מתחיל לראות כאלה דברים, אתה רואה סוטה בקלקולה, רואה את העונש, אז הוא מתחיל לערער כל מיני ערעורים. רגע, מה היה שם? מה העדים ראו? מה היה בדיוק היה שם? מה המעשה שהיה בסתר? ועל זה אומרים חז"ל, ערעורי עבירה קשים מהעבירה. כשאתה מתחיל לערער, רגע, על מה היא קיבלה את העונש? מה היה שם? מה העדים ראו? מה נעשה בסתר? במה היא נחשדה? כשאתה מתחיל לחשוב את הדברים האלה, זה עצמו, זה גם כן דבר שיכול להשפיע עליו. רק המחשבות האלה. ועל זה ערעורי עבירה קשים מהעבירה. ולכן כשאדם רואה סוטה מקלקולה, גם על הדברים האלה הוא צריך להיזהר ולשמור על נפשו, שחלילה וחס זה לא ישפיע עליו. עד כדי כך, בעל החידושי הרים מגור היה אומר לפני תפילת כל נדרי, שנפתח תפילת כל נדרי ביום כיפור, הוא היה אומר לכל התלמידים בישיבה, הוא היה אומר, רבותיי, כשאנחנו מונים ומתחילים להגיד את כל הווידוי שאומרים, אשמנו, בגדנו, אז היה אומר בכל הווידויים האלה להגיד אותם בזריזות, לא להתעכב, לא לעצור. ולמה? כי יכול לקרוא לבן אדם תוך כדי שהוא מתחיל להזכיר את העבירות ואת העוונות, חלילה וחס, לערער בהם גם כן. לערער בעבירה הזאת ולערער בעבירה הזאת, ולפעמים אפילו יכול להיות איזה התעוררות לעבירה מסוימת, רק מהמחשבה על העבירה הזאת. ולכן הוא אמר להם מה שכתוב סור מרע. מה הכוונה? ככה הוא פירש את זה. סור מרע, הכוונה היא, כשאתה מדבר על דברים רעים, תעביר אותם מהר. תעביר אותם מהר, אל תתעכב בהם. תזדרז בווידויים שאתה אומר. שחלילה וחס לא יהיה לך ערעורי עבירה במה שאתה מזכיר. כי ערעורי עבירה קשים מהעבירה. וכך הוא אמר, סור מרע. כשאתה מדבר על דברים רעים, תעבור, תסור. כמה שיותר מהר, תזדרז בזה. מה אנחנו רואים מכאן? אנחנו רואים מכאן כמה השפעה יש לחברה ולסביבה שסובבת אותנו. כמה זה מחייב אותנו להיות בסביבה טובה, בסביבה איכותית, בסביבה כמו שצריך. עכשיו תראו, יש מקומות שזה לא תלוי באדם. יש מקומות שאדם מגיע למקומות עבודה, או נחשף לכל מיני מקומות כאלה ואחרים, אין לו הרבה מה לעשות בעניין הזה. כי זה המקום, מה הוא יכול לעשות. אין לו השפעה להפוך את החברה ליותר מתוקנת ויותר טובה. אבל יש מקום אחד שזה תלוי באדם. יש מקום אחד שהאחריות והמחויבות על האדם עצמו. איפה זה? בבית שלו. בבית שלך לשמור על חברה מתוקנת. בבית שלך לשמור על אווירה טובה, על אווירה ראויה. על מי מוטלת האחריות? על הילדים? הילדים הם ילדים. האחריות מוטלת עליך בתור ראש המשפחה, בתור האבא. המחויבות עליך שבבית תהיה אווירה טובה, שבבית תהיה הרגשה טובה, שבבית ירגישו טוב, ירגישו בטוח, ירגישו שזה המקום הכי בטוח ונכון בשבילהם. זה המחויבות שמוטלת אך ורק על האבא, ולא על אף אחד אחר, לא על שום דבר אחר. ולכן אנחנו בעצם מגיעים לנקודה שהרבה מדברים עליה, דוגמה אישית. הרבה אומרים שלחנך זה קשה, להסביר זה קשה, להתחיל לומר דברים זה קשה, אבל יש דבר שהוא מאוד קל, וזה דוגמה אישית. מה זה דבר מאוד קל? דבר שההשפעה שלו הכי גדולה שיכולה להיות. אתם יודעים שהיום חברות משלמים הרבה כסף לכל מיני אנשים מפורסמים, אנשים סלבים,
שמה, שילבשו איזה מותג, שילבשו איזה בגד, או ישתו איזה פחית קולה, שיצטלמו ככה, איך הם שותים בקש את הפחית קולה, למה? כי זה מודל לחיקוי. ברגע שאתה רואה את האדם המפורסם הזה, מה הוא שותה, מה הוא לובש, מה הוא אוכל, ממילא זה מודל לחיקוי, זה נהפך להיות טרנד, זה נהפך להיות החברה, כולם אוטומטית, גם כן עושים את זה. זה כוח החברה, זה כוח ההשפעה, זה כוח הדוגמה האישית. כל אבא בבית צריך לדעת שהוא הסלב של הבית, הוא המותג של הבית, הוא המפורסם של הבית. ההורים, הילדים, מסתכלים על ההורים כאדם הכי נערץ שיכול להיות, שכל אדם יצייר בראש שלו איזה אדם שהוא מאוד מעריץ. כל אחד את מישהו מאוד מעריץ, אחד זה יכול להיות מעולם הכללי, ואחד זה יכול להיות מגדולי ישראל כמובן, שהוא מעריצים, בתקווה שכולם מעריצים את גדולי ישראל, אבל כל אחד ייקח בעיניים שלו איזה אדם שהוא מאוד מעריץ אותו, אני יודע מה, ייקח את הרב עובדיה, ייקח את הרב לא יודע, ייקח את הרב חיים קניבסקי, את הבבא סאלי, ייקח מגדולי עולם ויגיד, שמע, זה אדם שאני מקבל ממנו. זה האדם שכל מילה שלו חשובה לי מה הוא יגיד. כל מעשה, כל פעולה, אנשים הולכים וכותבים ספרים על מעשה רב, מה הוא נהג, מה הוא עשה, מה הוא הלך. רבותיי, כל אחד מאיתנו הוא הבבא סאלי של הבית. כל אחד מאיתנו הוא האיש הנערץ והסלב של הבית. כשהילדים רואים אותנו, אנחנו מודל לחיקוי בשבילהם. אנחנו צריכים לייצר להם את החברה הכי מתוקנת, הכי טובה, עם הסביבה הרוחנית, וגם הגשמית כמובן, אבל האווירה הרוחנית הכי טובה והכי מתוקנת שיכולה להיות. וזה דוגמה אישית. כשאבא מגיע לבית, והוא יודע שככה מסתכלים עליו, הוא לא חושב שהוא מזולזל, הוא לא חושב שלא מעריכים אותו, הוא לא חושב שלא מעריכים אותו, כי כל פעולה קטנה שאתה עושה, היא נחקקת אצל הילדים לעולמי עד. כל אחד יודע שקצת הילדים שלו גדלים, והילדים בבית כבר יושבים ומדברים. כשמדברים ככה חוויות מהמשפחה, מה מדברים? מה מעבירים? איזה חוויות מעבירים? אני זוכר את אבא שהוא ככה וככה, ואני זוכר את אמא שהיא ככה וככה, ואני זוכר שבשבת שגנבנו את הממתקים, שגנבנו מהארון שהיינו ילדים, מה אבא הגיב ומה אמא עשתה ומה הייתה החוויות. זה החוויות שמספרים. זאת אומרת, כל פעולה קטנה שאתה עושה, היא נחקקת אצל הילדים. אתה המשפיע הכי גדול שיכול להיות עליהם. גם אנשים שמגיעים למקומות הכי גבוהים, נשיאים, ראשי ממשלות, לא משנה מי, כל אחד תראו שהוא פותח את הנאום שלו אחרי שהוא נבחר להיות ראש ממשלה או נשיא ארצות הברית, אני לא יודע מה, כמעט כולם, כשמגיעים לפסגה, למקום גבוה, מה הם מתחילים את הנאום? הם מתחילים מיד את הנאום, איזה ציטוט מאבא, איזה ציטוט מאמא, או לנקוף את כל הזכויות להורים או דברים בסגנון הזה. למה? כי זה כוח ההשפעה הכי גדולה שיש על הילדים ועל הבית שלנו. וזה מה שלמדנו היום. בואו נסכם. אנחנו פתחנו בשאלה, מה שאומרת הגמרא ומה שמביא את זה רש"י כאן אצלנו בפרשת נשוא, מדוע הרואה סוטה בקלקולה יזהיר עצמו מן היין? לכאורה מה הקשר בין הדברים? הקשר הוא פשוט מאוד, כי כשאדם נחשף לכאלה מראות ורואה סוטה בקלקולה, בהכרח שזה ישפיע עליו, כמו הראיות והמקורות והמקומות שראינו. כי כשאדם רואה מראות לא טובים, כשאדם נחשף לסביבה לא טובה, אוטומטית זה משפיע עליך, תרצה או לא תרצה. הדבר היחידי שאתה יכול להינצל, זה פשוט מאוד. תעשה איזה משהו אקטיבי, חיובי, איזה משהו של מצווה, שזה יגבר על העבירה, וככה זה יצא מתוכך, ולא ייחרט ולא ייחקק חלילה בלבך ובמוח של הבן אדם. והדבר הנוסף שלמדנו היום, וזהו העיקרי ביותר שאנחנו צריכים לדעת, שאנחנו המודל לחיקוי, אנחנו האלה שמייצרים את הסביבה הטובה בבית, אנחנו האלה שצריכים כמה שיותר להראות את האהבה, את הקשר, את החיבור לילדים. הקשר והחיבור לילדים זה לא רק בעיתות שיש קושי או דברים בסגנון הזה. פעם שאלתי באיזה מקום, הורים, מי אוהב את הילדים שלו? אז כולם הרימו ידיים, כמובן, אני אוהב את הילדים. כל אחד, גם פה אם אני אשאל מי אוהב את הילדים שלו, כולם ירימו ידיים ודאי, אוהבים את הילדים. שאלתי איזה אחד, תגיד, ואיך אני יכול לדעת שבאמת אתה אוהב את הילדים? תן לי, אני לא יודע מה עובר לך בלב, אני מאמין לך, אבל לא יודע מה עובר לך בלב. איך אני יודע שאתה אוהב את הילדים? הוא אומר לי, מה הכוונה? פשוט. הרב, אתה יודע, כשהבן שלי ב2 בלילה היה לו חום, אז אני כל הלילה נשארתי איתו. וכשהבת שלי קיבלה איזה מכה ברגל, הלכתי איתה לבית חולים והתרוצצתי והייתי איתה במיון, ומה לא עשיתי? וכשהוא כאב לו הראש, והוא כאב לו הרגל, וככה הייתי, ובקשיים, בדברים, הייתי איתם. אמרתי לו, סליחה שאני אומר לך, אבל לא נראה לי שזה מה שמבטא אהבה לילדים. זה כל אדם שיש לו קצת רחמים, קצת חמלה, בטח אם הוא קשור אליך קצת, אתה רואה שהוא זקוק לעזרה, אתה עוזר לו. אם אני אלך ברחוב ואני אראה בן אדם שהוא צריך עזרה, אני אעזור לו, אני אדאג לו מה שצריך, כי אני לא אכזר, כי אני רחמן, כי יש לנו חמלה. אז אתה כהורה,
מה אתה בא ואתה אומר לי? שאתה אוהב את הילדים בזה שמה? אתה איתם בקשיים? אתה איתם בהתמודדויות? שהם לא מרגישים טוב? זה עדיין לא מראה שאתה אוהב. זה ממידת הרחמים. אולי יש בזה גם כן חלקים של אהבה. אולי יש בזה גם כן איזה חלקים מסוימים של אהבה, אבל ודאי שזה לא מבטא את האהבה בצורה הכי גבוהה שיכולה להיות. מה מבטא את האהבה הכי גדולה שיכולה להיות לילדים? זה פשוט מאוד. דווקא בזמנים של השגרה, דווקא בזמנים שאין כלום, הילד מרגיש טוב, וברוך השם הכל בסדר, והציונים שהוא מביא הם מצוינים, והכל טוב. והוא יושב בספה בבית סתם וקורא איזה ספר, ואני בא ואני אומר לו, יעקב, דוד, אני אוהב אותך, אתה חשוב לי, אתה צריך משהו, אתה רוצה משהו, יש משהו שחסר לך. זה מבטא על אהבה. בזמני קושי, בזמני התמודדות, זה מראה שאתה לא אכזר, זה מראה שיש לך רחמים, זה מראה שיש לך חמלה מאוד גדולה, אולי גם קצת מבטא את האהבה. אבל האהבה האמיתית זה דווקא בזמנים שבשגרה. ככה זה גם כן כמובן בזוגיות. לבוא ולומר לאישה שאוהבים אותה בזמני קושי, או כשנהיה כבר בלגן, זה לא חוכמה גדולה. החוכמה היא סתם באמצע היום, שאתה בעבודה והכל בסדר, ואשתך בעבודה והכל בסדר, ואז אתה מרים אליה טלפון ואומר לה כמה שאתה אוהב אותה, וכמה היא חשובה לך, וכמה אתה מעריך אותה, וכמה באמת מה שאתה חושב עליה, והיא שואלת אותך מה קרה, למה אתה אומר את זה, מה קרה, יש איזה משהו, היא לא תבין מה אתה רוצה. אבל זה ביטוי של אהבה. הביטוי של אהבה זה בזמנים של שגרה, לא בזמנים חריגים. ולכן אנחנו צריכים לדעת, כשאנחנו מגיעים הביתה, ואנחנו נמצאים בבית ורואים שהכל בסדר, זה עדיין לא אומר שאנחנו יכולים ללכת ולהתעסק בעניינים הפרטיים שלנו. זה הזמן של גילוי האהבה הכי גדול. זה הזמן של מודל לחיקוי, שנזכה בעזרת השם בסייעתא דשמיא, להיות מודל לחיקוי לעצמנו, לילדים שלנו, שאנחנו נייצר אווירה טובה בבית, שאנחנו נגרום לסביבה שתשפיע על הילדים אך ורק לטובה, ושנדע שאנחנו הסלבים בבית. אנחנו האנשים שהילדים מסתכלים עלינו בצורה הכי נערצת והכי גדולה והכי טובה שיכולה להיות. שנזכה בעזרת השם תמיד להיות בחברה טובה, בחברה מתוקנת, ותמיד יהיה לנו רק השפעות טובות.